מי שכנראה יכריעו בסוגיה של מי יקבל ראשון את ההזדמנות להקים כאן ממשלה, זה לדוגמה עופר כסיף, זה היהודי ברשימה המשותפת, שהבוקר חוזר ומכנה את חיילי צהל קלגסים, כן? ועוד לא דיברנו על אותה יזבק שקונטר שרוצץ גולגולת של ילדה בת ארבע, מבחינתה הוא שהיד. ולא דיברנו על עודה שמעודד פגיעה בלוחמי צהל ביוש, או לפחות לא מגנה ולא חושב שזה דבר נורא. ולא דיברנו על טיבי. עכשיו, זה לא הדרה חלילה של 20% מאוכלוסיית ישראל, כן? אבל אלה הנציגים הקיצוניים שהולכים כנראה להמליץ על גנץ. עכשיו, אני שואל את עצמי, איפה הנדל הבוקר? מה עם יועז הנדל? למה הוא לא מוכן לעלות לשידור? איפה האוזר? איפה יעלון? איפה הם? הם לא פוצים פה. והתנאים הם ביטול חוק הלאום, הכשרת עברייני בנייה, וכמובן כל מה שקשור למסע ומתן מדיני ודחיית תוכנית המאה וקנייה, ואנחנו רק בתחילת היום הזה. ואני גם שואל מה עובר בראשו של ליברמן הבוקר כשהוא רואה שאלה אנשים שיהיו אולי שותפיו. האם עובר לו בראש לחזור הביתה? האם עובר לו בראש אולי לקנות את עולמו ולעשות סוף למה שנראה כאן כמו חזרה ל-1992?